Audio Jungle. Audio Jungle. למה אנחנו בעצם סובלים מחרדה, ומה זה חרדה בכלל? חרדה זה פחד ממשהו שיקרה, הרבה פעמים משהו פנימי. וחרדה בסך הכל או פחד מדברים טובים, כי כשאנחנו מפחדים ממבחן, לא בצורה מוגזמת, אנחנו גם לומדים. הבעיה היא שלפעמים המנגנון הזה של פחד מתחיל להשתלט עלינו. אנחנו מתחילים לחשוב, אוקיי, לא נעבור את המבחן, אבל בעצם זה מסוכן, ובעצם זה נורא, וניכשל, וזה יהיה נורא והיום. המחשבות האלה משתלטות עלינו, משתלטות לנו על הגוף, ולפני מבחן אנחנו עלולים לשלשל, להרגיש דפיקות לב, להרגיש הזעה, קוצר נשימה, ובסוף בכלל לא ללכת. פחד במבחנים הוא דוגמה מצוינת לזה שפחד ברמה מסוימת הוא טוב, אבל ברמה גבוהה מדי הוא בעצם לא טוב ולא מאפשר לנו לתפקד. אבל את זה אפשר לתקן. הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי, שהוא הטיפול הטוב ביותר בחרדה בכלל, מלמד אותנו לאיזה מחשבות להקשיב ומאיזה מחשבות לא להקשיב. איזה התנהגויות טובות ואיזה התנהגויות לא טובות, וגם איזה רגשות יושבים שם ברקע שעושה לנו חוסר ביטחון עצמי.